משכנתה עם אפס החזר חודשי. מודל חדש ובלעדי להשקעות בנדל"ן שמונע מכם להיחנק תזרימית. הפתרון שיעזור לכם להגדיל את הכסף בנדל"ן מבלי לשים שקל על משכנתה. יש לכם הון עצמי ואתם רוצים להשקיע, אבל חנוקים מההחזרים החודשיים. כולם מסביבכם משקיעים, מתלהבים שהכסף שלהם גדל, אבל אתם קצת מאחור. נעים מאוד, אני בר, בעלים של חברת אקוויטי שמלווה ישראלים להשקעות בנדל"ן בישראל ועוזר להם להפסיק לקלקל את הכסף בראש כמו מיונז בשמש. ההיגיון אומר, ניקח משכנתה, הסוחר ישלם חלק, אבל היתרה, מה איתה? איך נעמוד בזה? כאן אנחנו נכנסים לתמונה, יותר נכון למסגרת, ולא נותנים לכם לצאת ממנה. איך לא תשלמו שקל על משכנתה? זה לא קסם, זה מודל. ההון שלכם, הדירה על שמכם, אנחנו רק מגשרים על הפער התזרימי. למשל, המשכנתה היא 4,000, הסוחר משלם 2,700, את ה-1,300 הנותרים אנחנו משלימים. אפס תזרים שלילי. וכן, גם אנחנו מרוויחים כאן. יש כאן ווין ווין מוחלט. אני יודע, זה יכול להישמע כמו עוד סרטון, והנה הבטחות באוויר. לכן, אני מזמין אתכם להשאיר לנו פרטים, ולשמוע יותר איך המודל הזה יכול לעזור לכם למנף.